איך את אומרת אותך אני אוהבת אבל הלכת מבלי לומר שלום בטלפון ממני מתעלמת אין רק אתמול היה לנו חלום חיי את הזמן להירגע וגם לחשוב כשתחזרי מבטיח שיהיה רק טוב את ואני נשוב מאושרים לחיות אותך רוצה ורק שלך להיות שנה אנחנו כבר ביחד וכבר תכננו אלף תוכניות אז למה זה הלכת מבלי לומר שלום בואי חזרי נמשיך את החלום קחי את הזמן לרגע וגם לחשוב כשתחזרי מבטיח שיהיה רק טוב את ואני שוב מאושרים לחיות אותך רוצה ורק שלך להיות קחי את הזמן לרגע וגם לחשוב כשתחזרי מבטיח שיהיה רק טוב את ואני נשוב מאושרים לחיות אותך רוצה ורק שלך להיות חלפו יומיים אך זה נראה כמו שנתיים ולא מבין עדיין מה הרעיון ללכת סתם מבלי לומר שלום קחי את הזמן לרגע וגם לחשוב כשתחזרי מבטיח שיהיה רק טוב את ואני נשוב מאושרים לחיות אותך רוצה ורק שלך להיות קחי את הזמן לרגע וגם לחשוב כשתחזרי מבטיח שיהיה רק טוב את ואני נשוב מאושרים לחיות אותך רוצה ורק שלך להיות